ובכן, אז החלק השני של ההתכנסות שלנו שחר מרום תיכנס לשבת. אז צהריים טובים למצטרפות ולמצטרפים. הגעתם לחלק השני של ההתכנסות שלנו. אם החלק הראשון היה חלק שעוסק בהווה, אז החלק השני שלנו הוא תגובה לעבר. לא עבר, אלא עברצ'יק כזה. אז כי היה לנו חשוב להדהד ולהביא את הרגע שלפני המחקר, את הרגע שלפני ההווה. כמו שגם חשוב לנו לזרוק חץ לרגע שאחריו, שזה יהיה החלק השלישי של הכנס, חץ לעתיד, בפאנל שיהיה פה אחרי זה. אז הזמנו 3 יוצרות ויוצר מחברי איב להגיב לקטעי ארכיון של יוצרות שהיו מהראשונות לקבל תמיכה מוסדית כיוצרות תיאטרון עצמאיות. הן לא הראשונות, הן מבין הראשונות. 3 יוצרות שהן חלק מגוורדיה יקרה שהיא עמוד התווך של השדה. בתקופה הזאת שהכל כמעט ובלתי אפשרי והאוויר כבד לנשימה ולצורך חזק למלא משאבים ולשוב אל המקורות שלנו, אל הארכיונים של היוצרות שסייעו כאן דרך. זו בשבילי הייתה ממש התשובה. מצאנו שהיוצרות והיצירות האלה, כולן אגב גם מתעסקות במקרה או שלא במקרה במלחמה, היצירות האלה שתראו הן רלוונטיות, הן אמיצות והן מנסחות עבורנו משהו על ההווה. ויש חשיבות בחזרה הזאת אליהן. הן מסמלות לנו משהו על המהות של יצירה בארץ, על הצורך החזק באמנות תיאטרון עכשווי, פה ודווקא כאן ודווקא עכשיו. אז מה שתראו כאן זה קטע ארכיון קצרצר מתוך היצירה המקורית, ומיד לאחריה אתם תראו תגובה, או תגובלה, כמו שאני ודניאל הגדרנו את זה, תגובלה אישית וסובייקטיבית ואסוציאטיבית של יוצר או יוצרת עכשווית. ירדן גלבוע תגיב למורה והבימאית האהובה שלה רינה ירושלמי. דניאל כהן לוי מהדהדת במילותיה את וירטואוזית העבודה עם מילים רות קאנר. ודרור ליברמן וכזו שיונורו הופכים אדומים בתגובה שלהם לבימאית שלהם, האישה שבזכותם הם גם הפכו להיות זוג, עידית הרמן מתיאטרון קליפה. אני ממש מודה לאיב שהרימו את הפרויקט הזה, ומודה מאוד מאוד לירדן, לדניאל, לכזוי ולדרור על שיחות מרתקות שהאירו אצלי המון דברים. אנחנו מקוות שזאת רק התחלה של פרויקט יותר גדול. Hey!
טלי? יכולה לבוא רגע? אני חושבת שאני הייתי בת 15 כשאני הלכתי לראות יחד עם בן דוד שלי את הסרט להציל את טוראי ריין. זה היה בקולנוע לב. אם אני לא טועה, זה היה הסרט הראשון וגם האחרון שאנחנו ראינו ביחד. הסרט מתחיל בסצנת הפלישה לנורמנדי במלחמת העולם השנייה. אנחנו רואים חיילים אמריקאים נוחתים בים ומנסים להתקדם בסירות לעבר החופים, בזמן שחיילים גרמנים יורים בהם ללא הרף מהחוף. זו סצנה של דקות ארוכות של עוד ועוד חיילים יוצאים מתוך סירות ונהרגים במקום, והכל ממשי כל כך, ורואים גופות צפות במים וכל המים אדומים. זאת סצנה איומה ובלתי נשכחת. אני זוכרת שבזמן שאני ממררת בבכי, אני חושבת, אני אף פעם לא ראיתי מלחמה ככה. בצורה ממשית כל כך. בלי רחמים, לא על החיילים ולא על הצופים, וכל הסרט אני לא מפסיקה לבכות, והבן דוד שלי הוא יושב לידי והוא לא יודע מה לעשות, ובזמן שאני מביטה בסרט ובוכה, אז הוא יושב ומסתכל עליי. אני לא חושבת שהוא ראה את הסרט. לא הלכנו לראות סרטים יחד יותר. כמה שנים אחר כך, בצוותא, ראיתי את גילוי אליהו של קבוצת התיאטרון רותי קאנר. הפעם זאת הייתה מלחמה אחרת, וזה שוב תפס אותי לא מוכנה. אולי ככה זה תמיד במלחמות, זה תופס אותך לא מוכנה. על במה זהירה, עמוסה בחפצים וטקסטים, הראש שלי מתפוצץ. אני זוכרת שאני רואה אישה שהיא מכונית, ומאווררים ענקיים, וצינורות גינה שתלויים מאחור, ומלא מלא ג'ריקנים, וזרועות שהם רובים, ואני ממש זוכרת צבא שלם על הבמה, והם לא מפסיקים לרוץ, ואני לא מצליחה לנשום. ויש רגע אחד שאני לא אשכח אף פעם, שהבמה מלאה בכדורים, טלי זורקת כדורים בזמן שהשחקנים מתפללים שהמטח שאליו הם נקלעו טלי זורקת כדורים בזמן שהשחקנים מתפללים שהמטח שאליו הם נקלעו לא יפגע בהם, ואני שומעת את קולות התחינה מתערבבים ברעש הכדורים, וכל הגוף שלי מתכווץ ואני לא נושמת כי עוד רגע זה פוגע בי, ואני רק זוכרת רק לא בראש, רק לא בראש, רק לא בשיער, רק לא בשיער. טלי, בבקשה, רק לא בשיער, בסדר? רק לא בשיער, רק לא בשיער, רק לא בשיער. אני צריכה להמשיך את היום אחר כך, ואני מתחילה לבכות כי אני לא... שנים אחר כך אני שמעתי את רותי מספרת על המנגנון הבימתי הזה שהם מצאו כדי ליצור את הקטע אחרי שהמלח מים לא עבד, אז הם עברו לכדורים, ועבורי גם בלי להבין את כל המנגנון הזה, זה היה רגע בלתי נשכח, כי אני זוכרת שאני אף פעם לא ראיתי מלחמה ככה. אני אף פעם לא הבנתי אותה ככה, בלי ים, בלי ספינות, בלי מטוסים, בלי קולות ירי, בלי ספילברג. בגילוי אליהו של רותי קאנר אני הייתי שם ביום כיפור ביחד איתם. די, טלי! די. אחרי ההצגה אני עומדת בפואיה של התיאטרון, כל הקהל כבר הלך, וזה רק אני ועוד כמה צופים, אנחנו עומדים ובוכים. השחקנים יוצאים מאחורי הקלעים, הם כבר לבושים עם עתיקים בדרך הביתה, אבל הם לא יכולים ללכת. ואז במקום שאנחנו נשבח אותם, אז הם מחבקים אותנו ומנחמים אותנו.
עכשיו זה כבר מעל שנה שכל יום אני בוכה קצת. ואני חושבת שפעם יעשו גם מהמלחמה הזאת איזה סרט או הצגה. ואני לא יכולה להפסיק לחשוב שבעצם אף פעם לא ראיתי מלחמה ככה. בסוף המדבר יש ים, יש ים בסוף המדבר. בסוף המדבר יש ים, יש ים בסוף המדבר. תשני עד הערב היום, תסתכלי על חפצים שמזכירים לך את הזמן שהיית מנקה את החדר ויוצאת החוצה להסתובב. בסוף המדבר יש ים, יש ים בסוף המדבר. תקחי את הבגדים לחלום, תחשבי על ההורים שרצו לתת לך מקום ושהיית ויאמר שב שלחני ויאמר אם אעזבך ויבואו ויגשו ויאמרו הידעת לוקח ויאמר ידעתי החשו ויאמר שב שלחני ויאמר אם אעזבך וירדו ויצאו ויאמרו הידעת לוקח ויאמר ידעתי החשו ויאמר שב שלחני ויאמר אם אעזבך וילכו הלכו ויעמדו עמדו ויקח ויגלום ויקה ויחצו ויעברו אמר שאל אעשה אלקח ויאמר ויהי ויאמר הקשיתה תראה לוקח הולכים ויפרידו ויעל רואה מצעק ולא ראהו ויחזק ויקראם וירם וישוב ויעמוד ויקח ויקה ויאמר ויקה ויחצו ויעבור. החיים הם אסופה של כל מה שעשיתי, של כל מה שפעלתי, של כל הפעלים, כולם.
צבא הגנה לישראל עומד לפעול, קורא, להתפנות, לצמצם, להרחיק, ירתו, עשו, זיהו, תקפו, חיסלו, פשטו, איתרו, אותרו, תקפו, השמידו, שוגרו, חצו, ירתו, חוסלו, מפר, הפר, ניצל, נוצל, קודמו, קודם, הוצאו, הוחסנו, ביצעו, בוצע, נפצע, פונה, עודכנה, הותר, נפל, נפלו, נפגע, נפגעו, שוגר, ניגר, הצבא עומד, האויב מקיים, אוכלוסייה התבקשה, טיל נורא, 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 פגע, משקר, מכחיש, נושא, אחראי להרג, הרג, הרג, ילדים חפים מפשע, יש לנו עיניים, יש לנו עיניים, כי חושים ברור שיש לנו, אבל ברור שהחושים האלה פגומים, כי גם ההיגיון שהוא שוגה וגם השיגעון שהוא נטרף שומרים עוד על איזה שהוא גרגר של הבחנה שישרת אותם. יש לשים לזה סוף. יש לשים לזה סוף. והנסיבות, כל הנסיבות, כולן סוגרות עליי כדי להעיר אצלי איזו נקמה רדומה, רימה. מהו אדם עם כל היתרונות וכל התועלת שלו הם רק אוכל ושינה. בהמה. בהמה ולא יותר. כי זה שהעניק לנו מגוון כאלה של כישרונות, אפשרויות, תבונה, ודאי לא העניק לנו את כל אלה כדי שיחלידו ללא מעש. אני לא יודעת איך אני עומדת כאן ואומרת, יש לעשות משהו בזמן שיש לי את האמצעים, את הכוח, את הרצון, את הסיבה לעשות את זה. באמת, באמת מדאיגות אותי דאגות גדולות כמו האדמה. הנה, לראיה, הצבא העצום, הגדול, הרב הזה מובל לאיומי גורל, לסכנות, למוות עבור קליפת ביצה. גברים אשר עבור חלום, מהטלה של תהילה, הולכים לאיזה בור קבר כמו למיטה, נאבקים על איזו חלקת ארץ שאין בה די מקום לכל מספר הלוחמים ואין בה די עפר לכסות את כל החללים. ועכשיו מחשבותיי יהיו רק דם. דם.
כשאני חושב על הפקה כזו, אני מדמיין מורכבות טכנית, דרישה בלתי מתפשרת מהצוות, מקוריות. אבל אני גם לא יכול להימנע מהמחשבה על האתגר במציאת פתרונות אחסון לכל הציוד. על פרפורמרים ממורמרים המשולמים בחסר, תמורת איזו הבטחה מעורפלת. מאמצים בלתי אפשריים לממן את ההפקה בדרכים אלטרנטיביות. כשאני רואה את הרפסודות על האגם, אני מדמיין חלטורות במועדוני לילה, איסוף של ירקות מהשוק לקראת סגירה, אצבעות פצועות מלילות לבנים על מכונת התפירה, כמעט תאונות עם הריתמות והחבלים. אני מדמיין את המחיר שזה עשוי לגבות מחיי היומיום ומוותר. אנחנו מחוספסים באופן אחר. ולמרות הרושם העז שמעוררות בי כפות ידיים מיובלות ואצבעות פצועות, פתאום הדבר הכי מרשים בדאוס אקס מכינה זו התמימות. זו האמונה בכוחה של האומנות וההכרה בערך שלה. כמה שנים אחרי הבכורה בארץ רחוקה, קליפה נסעו להציג גרסה מקומית של דאוס אקס מכינה. המים היו קרים והחזרות מתישות. אחר צהריים אחד הייתה התרופפות משמעת של הצוות. עידית לקחה את המיקרופון ופקדה. Go to the water now! אני לא הייתי שם. אבל הסיפור הזה התגלגל מפה לאוזן במסורת של התיאטרון, ככה שאני מצליח לשמוע את הפקודה נשאגת באוזני רוחי, כאילו אנחנו עכשיו באגם אירופאי בשעת אחר הצהריים, כשבחוץ מעלות בודדות מעל האפס. וזה משעשע, כי עידית של היום כבר לא הייתה פוקדת ככה על הצוות. המדרש מספר על נחשון בן עמינדב בקריאת ים סוף. הוא מתאר את בני ישראל במנוסה במצרים, נקלעים למה שנראה כמו סיטואציה ללא מוצא. מאחוריהם המצרים בחניתות שלופות, זוהמים על העבדים שהעזו להתמרד. מצד שני הים סוער ומאיים. מתוך התסיסה הזו יוצא נחשון בן עמינדב, מלא אמון לתוך ים סוף, בביטחון מלא שמשהו עומד לקרות, שאיכשהו דברים יסתדרו. מה עם עד הקרסוליים? מה עם עד הברכיים? מה עם עד האגן? הוא ממשיך, ובני ישראל מסתכלים עליו כמו דפוק, כמו אחד שהולך עם הראש בקיר. מה עם עד החזה? מה עם עד הצוואר? צועקים לו שיחזור ושחבל עליו, אולי לא באמת היה כל כך נורא במצרים, החיים שלו יותר חשובים. מה עם עד הסנטר? ופתאום דאוס אקס מכינה, הוא צולל והים נבקע לשניים. בימים כאלה, כשהכל מסביב נראה חסר תקווה, טרלול שיוצא משליטה, כשהקבוע היחיד הוא ההידרדרות, כשלא נראה שיש מוצא, ונראה שאין טעם לעשות משהו, בטח שלא ליצור. כשיש הרגשה שהמים מגיעים עד הצוואר, ואי אפשר לדעת אם המים שמקיפים אותנו הם ים סוף או אגם לוכנס. דווקא בימים כאלה, אני שומע באוזני רוחי את הקול של עידית מצווה עליי. Go to the water now!